שלום לך, ציפי מילו. שלום, שלום. אני שמחה מאוד מאוד לארח אותך. ציפי, את מאמנת מומחית ליצירת זוגיות, ואת בעצם החלטת להתמקד בנו, הנשים, בבנות המין היפה. אכן. אני רוצה ככה להתחיל ולשאול אותך על כל הנושא הלא פשוט הזה היום, של מציאת זוגיות, והובלתה לאורך זמן. הייתי רוצה דווקא לדבר עם אנשים, האם ציפי ישנן טעויות שכיחות בקרב נשים בתחום הזה? ודאי שכן. הן נשים שהן יוצאות לפגישות, הן כל כך מורגלות, במיוחד אלה שעושות את זה הרבה, שחוזרות על טעויות שוב ושוב, וזה מונע ומבריח אפילו את הגברים מהם. למשל, מרבות בשאלות. שואלות כל הזמן עוד ועוד שאלות, וזה מכביד על הגבר. הוא לא אוהב לענות תשובות כל הזמן, להיות כאילו בראיון ובחקירה, זה מה שהוא מרגיש. הוא גם מאוד חושש שהתשובות שלו לא תספקנה אותך, וזה יגרור שיחה לא נעימה מבחינתו, או חוסר אי נוחות מבחינתו. דברים נוספים, למשל, יש הרבה נשים שחושבות שהגברים הם יורמים, וככה, אז תצאי מהקטע הזה, ומי צ'אנס, כי יש הרבה גברים שהם הרבה יותר חכמים, לפי שנדמה לך. ואל תספרי לו אף פעם על האקס הקודם שלך, אל תכניסי אותו לשיחה הזאת, לא את האקס האחד ולא אקסים, אל תעלי בעיות שיש לך ומצוקות רגשיות וכל דבר שיגרום למועקה בתחושה שאת מביאה איתך שק כבד מדי בשבילו להתמודד איתו. אני גם רוצה לומר לך שלא כדאי לך לבוא בהרגשה שכאילו הוא הכרטיס אשראי שלך ואת יכולה להתחיל לחלוב אותו, כי הגברים מאוד רגישים לנושא הזה. אף על פי שאת מחפשת גבר עמיד, אבל אל תראי לו את זה, ובוודאי שאל תזכירי את זה, ולו אפילו ברמז, אפילו אם תלכו למסעדה או לבית קפה, אל תצפי שהוא ישלם עלייך, כי הוא יסתכל על זה בעין עקומה. הוא יגיד עוד אחת שבאה פה לחלוב אותי, מה היא רוצה ממני. וגם עוד דבר, אל תשדרי עצמאות יתר. יכולה להראות שאת אישה עצמאית, שיש לך כוח, הם אוהבים נשים שיש להם כוח ועמדה, אבל עצמאות יתר זה אומר שהוא ירגיש שהוא בעצם מיותר בחיים שלך, ואין לו מה לתרום לך, זה כבר יבריח אותו. וואו, את מנית כאן, את יודעת, מספר נקודות שאני חושבת שרובנו הנשים עושות אותן באופן טבעי. אנחנו באופן טבעי מספרות את מה שיש לנו על הלב, ובאופן טבעי בודקות את עניין הכספים, ובאופן טבעי מתחקרות. אז את יודעת, את נתת פה ככה כמה המלצות מאוד מאוד חשובות. דרך אגב, יש שוני מבחינת גיל, זאת אומרת, היית ממליצה לאישה צעירה לנהוג בצורה מסוימת ולאישה מבוגרת יותר לנהוג בצורה אחרת? לגבי הכללים שהרגע ציינתי, שהם ממש כללי יסוד, שאם כן. להבריח או למגנט את הבחור, זה ממש זהה. ההבדל הוא שפשוט בחורה צעירה זורמת, היא פחות מחפשת הנחיות והיא חושבת שהיא יודעת הכל. הבחורות בנות 20 הן מרגישות שהן יודעות הכי טוב הכל, ובחורים מ-20 וכמה, הם גם פחות מקפידים על הדברים האלה. ככל שהגיל עולה, אז הבחורה צריכה יותר לשים לב מהן הטעויות שלאורך השנים הבריחו את הגברים ממנה. לאור הניסיון המר שלה, שבעצם היא כבר עברה מערכות יחסים ונכשלה, היא צריכה ללמוד. ואני מגישה לך את זה על מגע של כסף, הנה, קחי, תראי, אל תחזרי על הטעויות שעשית בגיל צעיר. והגבר המבוגר יותר הוא גם מנוסה יותר, והוא גם יותר קפדן ויותר חשדן ויותר חששן. וואו, אני מרגישה שאת מציידת את הנשים שלנו, באמת, בנקודות חובה לכל אחת לפגישה, אבל תגידי, מה עם הגברים? איזה טעויות הגברים עושים בדרך כלל בפגישות כאלו? באמת מאוד חשוב לדעת, להכין את עצמך לקראת הטעויות שהם עושים, כי אז את יודעת איך להגיב עליהם ואת הרבה פחות מבהלת. אז למשל, גברים נוהגים להתבדח על החיצוניות שלך. יכולים, למשל, אם את אומרת, בלי משים, את אומרת, טוב, עכשיו זה דווקא תקופה שאני מרגישה את עצמי כמו פרה, וזה, את סתם אומרת כזה, אז הוא יעלה על זה. הוא יעלה על הגל ויגיד, פרה הולנדית, או משהו כזה. התחיל להתבדח על מה שאת אמרת, ולתפוס על זה טרמפ. וזה ממש ממש לא טוב מבחינתך. אז כדאי לא להתבדח על החיצוניות שלך, ולא לאפשר לו לתפוס על זה טרמפ. כנ"ל הם גם אוהבים למשל להעלות כל מיני בדיחות גסות, כי הם רגילים בין חברים ככה.
אז אם זה לא מתאים לך, את חייבת לשדר לו ממש במקום, שמע, עד כאן, תיזהר, זה לא התחום שלי, לעשות את זה כמובן בטקט, אני לא רוצה לשמוע בדיחות גסות, או שהם למשל, גם הם נוהגים בתוך כדי הפגישה, הם יכולים למשל לתת לך איזושהי כפה גברית, כמו שהם רגילים לעשות אחד על השני מתוך ליבה, אבל הכפה הגברית שלו יכולה לזעזע לך את כל אמות הסיפים, אפילו לגרום לך אולי למעוד על העקבים הדקיקים שאת עומדת עליהם, ואז יגרום להם עוד יותר לצחוק על חשבונך ולראות פתאום שאת נמוכה יותר מכפי שהם חשבו, והם יודעים להשחיל משפטים לא נעימים. אז תשתדלי, ברגע שהוא עושה לך כפה, להגיד לו, היי, היי, אנחנו לא נוגעים, לא נוגעים, טוב, אני מעדיפה בלי ידיים, פליז. וזה מתייחס גם דרך אגב לנגיעות מסוג אחר, שהן קצת מהירות מדי בפגישה הראשונה, או משהו מעין זה. או שהם לפעמים מתנהגים כמו בני טיפש עשרה, ומתבטחים על, בכלל על חשבון כל העולם, ועושים שטויות, רוצים להתרברב ולהרים את האף. ואת צריכה לדעת את זה מראש, שפשוט הם מנסים לעשות עלייך רושם, זה לא אומר שהם שליליים, זה לא אומר שהם מנסים לנצל אותך או משהו, או שהם מחפשים אותך בסיבוב, ממש לא. הם פשוט באמת קצת ילדותיים בקטע הזה של נכנסים למבוכה, הם קצת מאבדים את האיזון והם מנסים אותך בכל מיני דרכים, גם את עצמם. הם פשוט לא שמים לב, הם עושים דברים אולי מטופשים וילדותיים, פשוט תעבירי אותה, אל תתייחסי, תגידי, נו, אני כבר אכיר אותו יותר בפגישות הבאות, זה לא אומר עליו שום דבר, הוא פשוט מתרגש. לפעמים הם סתם ככה מסוגרים וכבדים, אז פשוט את צריכה לבוא קצת מוכנה עם הומור ועם בדיחות, לרענן את המצב, כי שוב, זה נובע ממבוכה. הם מבוכים, הם רוצים להרשים אותך במקסימום, ויוצא להם קצת מינימום. לפעמים הם מדברים על כל מיני עניינים דברים, שממש משעממים אותך, פשוט צריכה לשדר להם את זה שזה לא מעניין אותך, ועוד כל מיני מסרים מבולבלים שאת לא ממש מבינה מה הם רוצים. פשוט תחליטי, תביני שהם לא מתכוונים לכלום. הם נבוכים, הם נרגשים בדיוק כמוך. אז את בעצם, ציפי, אם אני שמעתי נכון, את בעצם ממליצה לשמור על איזה שהם אמות מידה בפגישה הראשונה, על גבולות, על יותר קורקטיות, כדי לעמוד באמת את הבן זוג הפוטנציאלי בצורה הטובה ביותר. גם כדי שזה יהיה באמת כמו שצריכה להיות פגישה ראשונה. פגישה ראשונה צריכה להיות היכרות קלילה ונחמדה, לא לחפש את השני בסיבוב, לזרום, ובעיקר להרגיש עם כיף לך איתו. אם כיף לך איתו ונעים לך איתו, אז פשוט זה מה שצריך להיות הנורה הירוקה, לא אדומה, הנורה הירוקה שאומרת לך, למה לא להמשיך? בואי נמשיך הלאה. אם כבד לך, לוחץ לך, את מרגישה שאת בחקירה מתמדת, את מרגישה שבאמת אין לו טיפת הומור, או דברים מאוד בסיסיים שחיפשת בו, ממש רואה שזה לא בכיוון, אז זאת נורה אדומה. פשוט זה רק פגישת היכרות כדי להכיר. פגישה קצרה, אני ממליצה על חצי שעה פעם ראשונה, לא יותר, ואחר כך את תראי הלאה עם הפגישות, אבל לאט לאט לקחת את זה איזי ותמיד לצאת בכיף. תמיד חייב להיות כיף. אם יש לחץ, משהו פה לא בסדר. טיפי, אני רוצה להגיד לך שהדברים שהעלית הם באמת יכולים להפוך פגישה למוצלחת או בלתי מוצלחת, ואני חושבת שזה דברים שיכולים ללוות אנשים בדרך להצלחות הזוגיות שלהם. אני בשלב זה רוצה להודות לך על הרעיון המיוחד הזה. אני אמשיך איתך לרעיונות נוספים בתחומים נוספים. יש לך כל כך הרבה מה להעביר לנו. אני רוצה להודות לך, ציפי מילו, על הזמן שהקדשת, ולאחל לך יום טוב. תודה לך.